בפרק י"ב למדנו על השפעת האדם על ידי מעשה על העולמות העליונים. בפרק י"ג למדנו על השפעת האדם על ידי הדיבור על העולמות העליונים. בפרק י"ד בעל נפש החיים מדבר על השפעת האדם על ידי המחשבה על העולמות העליונים. זאת אומרת, הוא התחיל מלמטה, מי אשר ברא אלוהים לעשות. זה הדבר הכי בולט אצל האדם, הכי גלוי אצל האדם, זה שהאדם משפיע על ידי מעשה. כי הרבה פעמים על ידי המעשה אתה גם רואה את התוצאות, אתה רואה את התולדות בתוך העולם שלנו. למה? כי העולם שלנו הוא עולם העשייה, כמו שאנחנו למדנו. לכן, כיוון שאנחנו בעולם העשייה, אז מעשה האדם נראה הכי משפיע, כי אנחנו בעולם העשייה. אז המעשה שלנו תואם את העולם שבו אנחנו חיים ונמצאים. אבל לאט לאט אתה לומד להכיר שלאדם יש כוח השפעה גם על ידי הדיבור, אולי היום יותר מתמיד. אנחנו מבינים כמה האדם יש לו השפעה לעולם על ידי כוח הדיבור. ועכשיו רבי חיים מוולוז'ין רוצה להסביר שלאדם יש השפעה לעולם מכוח מחשבתו. זה עוד דבר שהרבה צריך ללמוד אותו ולהבין אותו, כי האדם חושב שהוא יכול להיות חופשי במחשבותיו. אמר, בסדר, אסור, יש מעשים שאסור לי לעשות אותם, אולי אפילו אני מבין שיש דיבורים שאסור לי לומר אותם. היא כבר מבינים את זה יותר היום, לשון הרע וכו' וכו'. אבל מחשבה, אני חופשי, מה שאני רוצה לחשוב אני חושב, אני לא מזיק לאף אחד ואני לא מקלקל שום דבר. תשובה, לא נכון. מחשבת האדם היא חלק מן האדם, ואולי אפילו החלק העיקרי. ונכון שהמחשבה לא גלויה כמו המעשה. למה? כי המחשבה היא לא שייכת לעולם של העשייה, המחשבה היא שייכת לעולם הרבה יותר עליון. אבל זה דווקא אומר שעל העולמות היותר עליונים מה שמשפיע זה דווקא המחשבה. הבנתם למה? כי זה שייך להם. זה העיקרון. העיקרון אומר ככה, כשאתה עושה דבר אתה משפיע באופן ישיר על העולם שמתאים במהות למה שאתה פועל. אם אתה בעולם העשייה, אתה משפיע באופן ישיר על ידי מעשה. אבל אם אתה מדבר על עולמות יותר גבוהים, אז ככל שהעולם הוא יותר גבוה, מה ששם יותר משפיע זה דברים לא של עשייה, אלא דברים של מחשבה. לכן בוא ניתן כמה דוגמאות ונבין את זה. הנה פרשת השבוע, פרשת תרומה, נכון? יופי. מה אנחנו יודעים מי המשכן ומי המקדש? שהכהנים יכולים לפסול קורבן על ידי מחשבה. מחשבה לא נכונה, הקורבן נפסל. הוא שחט את הקורבן כמו שצריך, הוא עשה את כל העבודות שצריכים לעשות בקורבן, שחיטה, קבלת הדם, הולכה, זריקה על המזבח, הכל הוא עשה. מה? מחשבה? לא נכונה. מחשבה לא נכונה, הקורבן נקרא פיגול. ולכן לא ירצה. מה קרה? לא, זה כמו כוונה. אני אוכיח שהמחשבה היא לא כוונה. מחשבה כוונה?
מחשבה, מחשבה. זאת אומרת, הוא חשב למשל שבזמן שהוא שחט את הקורבן, שהקורבן הזה שדינו להיות רק ליום אחד, הוא חשב, וואי, אני שוחט את הקורבן והבעלים יאכלו אותו בעוד 3 ימים. מחשבה כזאת היא פוסלת את הקורבן. זה נקרא פיגול, לא ירצה. במחשבה, זאת אומרת, האדם אחר צריך להגיד, חשבתי ככה. אז מה קרה שפתאום שמה המחשבה פוסלת? כי אתה בבית המקדש. בבית המקדש אתה בעולם מאוד עליון. המציאות של בית המקדש היא התגלות של עולם מאוד עליון. אז על ידי מחשבה אתה פוסל. יש עוד דברים שהמחשבה היא קובעת. עבודה זרה במחשבה, האדם חייב כרת. מחשבה, חשב בליבו לעבוד עבודה זרה, לא עשה מעשה, לא אמר, חשב. הקדוש ברוך הוא רואה את המחשבה, הוא יטפל בזה. זאת אומרת, מה אתה רואה? שבדברים מאוד גדולים, מאוד עליונים, שמה המחשבה היא מאוד משמעותית, ולאט לאט לומדים להכיר את כוח המחשבה של האדם, את מה שאתה הזכרת, יעקב, זה נושא של התפילה כמובן, שהאדם צריך כוונה בתפילה, והאמת שהשולחן ערוך פוסק שצריך כוונה בכל קיום המצוות, מצוות צריכות כוונה, ככה פוסק השולחן ערוך, וגם אלה שאומרים שמצוות לא צריכות כוונה מסכימים לומר שתפילה צריכה כוונה. זאת אומרת, אז מה אתה אומר? אתה אומר מילים. לא, אני רוצה גם כוונה, אני רוצה מחשבה. אני רוצה שכשאתה אומר פסוק ראשון של תפילת שמה, אתה תתכוון לקבל עול מלכות שמיים ועול מצוות. אני צריך את זה, אחרת לא יצאת ידי חובה, תחזור לפסוק. אני צריך שבברכה הראשונה של תפילת העמידה תתכוון למה שאתה אומר. חטא, אתה צריך לחזור על זה. זאת אומרת, אנחנו רואים שככל שאנחנו עולים במדרגה, המחשבה הופכת להיות יותר משמעותית. כן, אליון. תמיד שאלתי עצמי, לגבי הקורבנות, מה שפוסל את הקורבן, המחשבה. אבל מי יכול להגיד שהכהן בזמן הזה הוא לא הייתה לו מחשבה? הכהן. כן, אבל מי ששוחט את הבית. אני עונה, הכהן. כן, אני עונה, הכהן. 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 בעצמו. כן. אבל הוא יגיד את זה? כן. אתה שואל למה הוא יגיד את זה? או שהוא עשה תשובה, או שהוא טעה. הוא בא ואני אמרתי, וואי, תגיד לי, איזה קורבן הבאת? הבאתי קורבן שלמים. קורבן שלמים? רק רגע, אני אשאל. תוך כמה זמן אוכלים קורבן שלמים? יומיים. וואי, אני חשבתי, תאכל אותו, היום אנחנו יום ראשון, חשבתי, אני שוחט אותו כשתאכל אותו ביום רביעי. פיגול, לא ירצה. הכהן. אם הוא לא יודע שהוא טעה או לא, אבל הוא טעה והוא לא יודע, הכהן לא יודע. מה לעשות עם אדם שלא יודע שהוא חי? מה זאת אומרת? הוא לא יודע, אם הוא לא יודע, אז מה אתה רוצה? אז הוא לא יודע. אם הוא לא יודע, הוא לא יודע. לכן יש אגב גם לא, אבל אני רוצה להתייחס לשאלה של אלי. זאת אומרת, יש דברים שבבית המקדש, הדברים שנעשים כדי לחפר גם על דברים שלא יודעים עליהם. יש דברים כאלה. כן? מה זה נקרא שם? קורבן שלא יודעים? מה? יש שם של קורבן שמביאים שלא יודעים? לא, יש. למשל, למה ביום הכיפורים הכהן הגדול מתעסק בעבודה שנקראת שעיר לשם, שעיר לעזאזל? זה גם בא לחפר על הדברים שנעשים ולא יודעים עליהם. הוא צודק,
יש יכולים להיות מצבים שאף אחד לא יודע. אז אם אף אחד לא יודע, אף אחד לא יפסול את הקורבן, זה פשיטה. אף אחד לא יודע שהקורבן הוא פסול, אז מה, אז מי יפסול אותו? מה קרה? מי יפסול קורבן שאף אחד לא יודע שהוא פסול? אני עונה, מי יפסול קורבן שאף אחד לא יודע שהוא פסול? אף אחד. בסדר, אז מה? אז לא קרה כלום. זאת אומרת, שגיאות מיבין, מנסתרות, נקני. יש דבר כזה. ברור, ברור שבעולם קורים דברים שאף אחד לא יודע עליהם, ובכלל לא מעלה על דעתם. אז הקדוש ברוך הוא קודם כל יודע את זה, הוא יודע, מכיר אותנו, הוא יודע שאנחנו בני אדם, שאנחנו לא יודעים הכל. לכן דוד המלך, על מה הוא היה מתפלל? הוא מתפלל על זה, הוא היה מתפלל. מנסתרות נקני, תנקה אותי מדברים שאני לא מודע להם. אבל חוץ מזה, בבית המקדש היו דברים שהתפקיד שלהם היה בדיוק גם זה. הוא היה בא, זה לכן זה עבודה כללית. זה עבודה כללית שהכהן הגדול בא לחפר על דברים שהם מסתרים מבני אדם, ובכל זאת צריך לחפר עליהם, כן. יש הלכה שלאו שאם הוא מעשה, לא לוקים. לא לוקים. אז את מסקנה שהמעשה הוא חמור מהלא מעשה. זה, אולי זה סותר מה שאנחנו כאן לומדים, שהדבר הכי חשוב זה הלא מעשה. זה יכול להיות, מה שאתה אומר זה יכול להיות הפוך, כי אתה אומר לאו שאין בו מעשה לא לוקים עליו. אני יכול להסביר, אין לו כפרה. אתה מסביר לא לוקים עליו, זה אומר שהוא פחות חמור מלאו שיש בו מעשה. אז זה סימן שהמעשה הוא באמת יותר זה. אבל יכול להיות הפוך. לא בכל, לפעמים שואלים מה קורה כשאדם עושה דבר שאף אחד לא יודע עליו, או מה קורה כשאדם לפעמים עושה דבר ואתה לא יכול להניש אותו עליו. למה לא יכול להניש עליו? כי אין עדים. אדם עובר עבירה ואין עדים ולא יודעים, אז מה קורה במצב כזה? או לפעמים גם אם אתה יודע שאדם עבר עבירה, אבל פורמלית אתה לא יכול להעמיד אותו לדין, אתה לא יכול להניש אותו פורמלית. למה? כי אין לך את הכלים שמאפשרים להניש אותו. נו, אז הוא הרוויח. הוא הרוויח? לא בטוח. יכול להיות שהפוך, הוא הפסיד. למה? כי מה עושים אנשים שלפעמים רוצים להיות מתוקנים? אומרים, אני חייב שמישהו יגיד לי מה הכפרה על מה שעשיתי, תן לי דרך לתקן, תן לי דרך לחפר. יכול להיות שלפעמים כשאדם עובר עושה דבר מסוים ובאמת אי אפשר לתפוס אותו, זה לא אומר שהוא עכשיו במקום יותר טוב. יכול, זה לא אומר שעכשיו הוא בחשבון יותר טוב. יכול להיות שהחשבון שלו הוא עכשיו פחות טוב. למה? כי העבירה נשארת, עומדת ותלויה, ואז מה? אז יום אחד צריך לצאת על זה את הדין. טוב, כל זה התרחקנו קצת מן העניין. זה היה בגלל שעכשיו אנחנו מתחילים מה שהוא אומר בפרק י' ד', וכן על ההתעוררות שלמעלה על ידי בחינת המחשבה. אחרי פרק י' ב' וי' ג' מעשה ודיבור, בא פרק י' ד' שעוסק על עבודת המחשבה. ההתעוררות שלמעלה, כלומר ההתעוררות שאדם גורם בעולמות העליונים על ידי מחשבתו. על ידי מחשבתו הוא יכול לעורר דברים מאוד טובים, מאוד גדולים, מאוד נפלאים, וחס ושלום, על ידי מחשבתו הוא יכול לקלקל המון. אמר דוד המלך עליו השלום בתהילים, היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. הוא כבר שאל את השאלה הזאת, והיה צריך לומר המבין כל מעשיהם. מה זה המבין אל כל מעשיהם? בעברית לא אומרים ככה.
היה צריך דוד המלך היה צריך להגיד היוצר יחד ליבם המבין כל מעשיהם. מה זה המבין אל כל מעשיהם? לא מובן מה זה אל כל מעשיהם. והיה צריך לומר המבין כל מעשיהם. ולמעלה בפרק י"ב פרשנו על בחינת המעשה, כלומר המבין אל כל מעשיהם. למה זה מגיע המעשים שלהם? למה המעשים שלהם? המבין אל כל מעשיהם. השם רואה לא רק את המעשה שהאדם עושה, אלא הוא רואה לאן זה מגיע, אל כל מעשיהם, לאן זה מביא. כמו שלפעמים האדם עושה מעשה מסוים והוא רואה את המעשה המסוים הקטן הזה, כן? והקדוש ברוך הוא הרי הוא יודע לקשר את כל השרשרת ולראות לאן מעשה אחד של אדם, טוב או מוטב, לאן זה יכול להוביל, לאן זה יכול להגיע. בוא ניתן דוגמה. יש אנשים שמתעסקים בהכנסת קלה, בסדר? או יש אנשים שמתעסקים בלעשות שידוכים, בסדר? עכשיו היהודי הזה עזר, אמר תשמע, אמר לבחור, אני מכיר בחורה שיכולה להיות מתאימה. אוקיי, אז נפגשו, הסתדרו, התחתנו. טוב, השטחן, כל הכבוד, יפה מאוד, מה, עזרת לבחור, יצאת לבחור בחורה טובה, מצוין. הקדוש ברוך הוא אומר, בעוד 250 שנה מן החתונה הזאת יצא אחד מרבנים הכי גדולים שהיה בדור. הוא לא יודע, השטחן, מה הוא ראה? יפה, הזמין אותו לחתונה, אמרו תודה רבה, מזל טוב, בסדר גמור. עוד 250 שנה, הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, בוא, אני רוצה שתדע שהמעשה שלך, לאן זה הגיע? לאן זה הוביל? ככה כתוב בגמרא במסכת ברכות, שהאדם לא יימנע מלהיות שושבין, הכוונה ללוות, חתן וקלה, אפילו קטן. גדול, אפילו ילווה קטן. למה? הוא מסביר הרב קוק בעניה, כי אתה רואה עכשיו דבר קטן. אבל יכול להיות שמהדבר הקטן הזה יצא בסוף דבר עצום. אבל הקדוש ברוך הוא רואה לאן זה מביא. אז זה מה שהוא הסביר. לכן כתוב בפסוק, היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. לאן זה מגיע? לא מבין כל מעשיהם. מבין כל מעשיהם, גם אתה יכול להבין את המעשה. אז מה הקדוש ברוך הוא מבין? הוא לא מבין רק את המעשה שאתה עושה, הוא מבין לאן זה מגיע. ויש לפרשו גם כן על בחינת המחשבה, ואומר בעל נפש החיים, שכמו שהפסוק הזה אנחנו מסבירים אותו על התולדות של המעשה, אפשר להבין, להסביר אותו על התולדות של המחשבה. לכן כתוב מבין אל כל מעשה. לא, למה מבין? רואה. כתוב היוצר ליבם המבין אל כל מעשה, רואה. למה מבין? כי הקדוש ברוך הוא לא רק שהוא מתייחס למעשה, אלא הוא מתייחס למחשבה שבמעשה. לכן כתוב המבין אל כל מעשה. יש לך אדם שלפעמים עושה מעשה שנראה לך לא טוב, בסדר? לא טוב, אבל הקדוש ברוך הוא יודע שלאדם הזה יש כוונה טובה. בחוץ זה נראה לא טוב, אבל בפנים המחשבה של אותו אדם היא מחשבה טובה. אז לכן הקדוש ברוך הוא לא ידון את האדם על פי המעשה, אלא על פי הכוונה שבו. ויכול להיות גם הפוך, אדם יעשה מעשה טוב אבל הכוונה שלו היא לא טובה, היא מחשבה לא טובה. למשל, ככה חכמים מסבירים את הפסוק לפני עיוור,
לא תיתן מכשול. מי הולך לשים מכשול לפני עיוור? אתה מכיר מישהו כזה? הוא משוגע. לא, לפני עיוור זה עיוור בדבר, אדם שלא מבין, ואתה בא ואתה נותן לו עצה לא טובה. תשמע, מציעים לי כדי למכור את הבית שלי מחיר כזה, מחיר מצוין, כדאי לך, שווה לך. אוקיי, אחר כך מרים, ההוא היועץ מרים טלפון למישהו שהוא מכיר, אומר, שמע, פלוני מחיר, אתה רוצה למכור את הבית שלו בחצי מחיר. זה חצי מחיר. הוא בא לשאול אותי, אמרתי לו שזה מחיר מצוין, תרוץ, תקנה את זה ממנו, אחר כך אנחנו מתחלקים, זה ירווחת מיליון, אתה חצי ואני חצי. אתה מבין? אז ההוא הולך, מוכר, וואי וואי, הצלחתי למכור את הדירה. כן, הצלחת למכור את הדירה, אבל הקדוש ברוך הוא, את היועץ הזה, הוא ידון אותו לפי הכוונה שלו, לא לפי המעשה שלו, לפי הכוונה שלו. ככה זה עובד, זה נקרא מבין אל כל מעשה. לכן יש אנשים שבאים לשאול אותם, באים להתייעז, אומרים משהו אחר, כן, צריך לחשוב, צריך להיות בטוח שאני מתכוון לטובתך, לא לטובתי ולא לפי מה שאחרים חושבים, אלא רק לטובתך. לפעמים אתה יכול לראות כל מיני דברים, ואם אתה יכול מישהו עושה מעשה שנראה לך לא טוב והכוונה היא טובה, וגם הפוך, זה נקרא מבין אל כל מעשה. עצם מחשבה טובה לעשות מצווה ולא יוצא לו, אבל הוא חשב שזה טוב, הוא התכוון, יש לו שכר, ככה אני למדתי. נכון, למדת נכון. מי שמחשבה לא טובה ולא עושה את העבירה, אין לו עונש. אין לו עונש במעשה. אין לו עונש במעשה. על זה דבר מאוד מעניין מה שאתה אומר. פרשת ספר ויקרא, ספר ויקרא הוא נקרא ספר הקורבנות. למה? כי שמה לומדים על כל הקורבנות, כל הקורבנות כולה, מה הקורבן שצריך להביא על כל דבר ודבר. זה ספר ויקרא. הקורבן הראשון שמוזכר בספר ויקרא הוא קורבן עולת נדבה. דבר מיוחד, מאוד מפתיע. למה קורבן עולת נדבה? תתחיל בקורבן שאתה חייב. אתה מדבר עכשיו איתי על עולת נדבה, שאולם אדם יתעורר להביא קורבן נדבה. אז תתחיל. קודם כל תגיד, אם עברת חטא, תביא חטאת. עברת חטא אחר, תביא אשם. אתה צריך להודות לשם כי קרה לך נס, תביא קורבן תודה. במה אתה מתחיל? עולת נדבה. למה עולת נדבה? מעניין, נכון? חז"ל אומרים, אדם מביא עולת נדבה על עירורי ליבו. על עירורי ליבו. ועל זה אמרו קשים עירורי עבירה מעבירה. קשים עירורי עבירה מעבירה. מסביר המהר"ל, מה זאת אומרת עירורי עבירה יותר קשים מעבירה? אז הוא מסביר המהר"ל, כן, אני אגיד לך, בגלל שתי סיבות לפחות עירורי עבירה הם קשים מעבירה. סיבה ראשונה, זה פוגע בעיקר שבאדם, פה, וזה העיקר שבאדם, מחשבתו, שכלו, רוחו, נפשו. אומר דבר שני, עבירה היא מצומצמת במקום ובזמן. אדם עושה עבירה, אבל הוא גומר ככה, זהו. הוא לא עושה עבירה מהיום שהוא נולד, היום שהוא מת, אותה. עושה עבירה זה, לפעמים עבירה זה 30 שניות, לפעמים עבירה זה 15 שניות. זה עבירה. עירורי הלב, אין לזה סוף. מערער. כמה אתה מערער?
כלומר זה פוגע בדבר שאין לו גבול. אז קשים הרהורי עבירה מעבירה, על זה מביאים קורבת עולת נדבה. למה? בגלל מה ששלום אמר, כי במעשה אני לא יכול לחייב אותך, אתה צריך לחייב את עצמך. זה קשור לשאלה שאליהו שאל, אמר רק, מי אומר שהכהן חשב מחשבה לא נכונה והוא עשה את הקורבן פיגול? הוא, זאת אומרת הוא בא לחייב את עצמו, כי הרי אם הוא הפסיד את הקורבן לבעל הקורבן, הוא צריך לשלם לו, הוא צריך לשלם לו. אז מה, הוא בא לחייב את עצמו? ברור שהוא בא לחייב את עצמו, כי הכהן אחר כך אומר, אוי ובוי, אני עובד בבית המקדש, סומכים עליי, יש לי אחריות, ואני עושה לאנשים קורבן פסול, אני רוצה לתקן, אני לא רוצה להישאר עם זה. אז זה בדיוק הרהורי עבירה. מי אומר? אני. על מי? על עצמי. מי רוצה לחפר? אני. על מה? על עצמי. לא רוצה להישאר עם זה. מה לעשות? זה הרבה יותר קשה להימנע מהרהורי עבירה מאשר להימנע מעבירה. מה יותר קשה? לא יודעת, תגידו לי אתם, מה יותר קשה? הרהורי עבירה זה הרבה יותר קשה. זאת אומרת שהאדם פה צריך להיות גיבור יותר. במה האדם צריך להיות יותר גיבור? ולחפר על העבירה או לחפר על הרהורי עבירה? ברור על הרהורי עבירה. אז בזה מתחיל כל חומש ויקרא. במה מתחיל כל חומש ויקרא? באדם שאומר, יום אחד הוא בא לבית המקדש, הוא אומר, רבותיי, הבאתי קורבן עולה. כן, למה אתה הבאת קורבן עולה? יש לי סיבות, אני רוצה להתנדב קורבן עולה. שאלת רב, לא צריך, לא עברתי עבירה, אבל אני רוצה להביא קורבן עולה. למה? כי קורבן עולה זה קורבן שעולה כולו לשם. זאת אומרת, הוא דבר שאתה הופך אותו לגמרי לדבר לא חומרי. יתר הקורבנות אוכלים את הבשר שלהם, זאת אומרת שלמרות שיש בו עבודת השם, משהו חומרי נשאר בו. הבנתם? אתם מבינים מה שאני אומר עכשיו? בקורבן עולה שום דבר חומרי לא נשאר, לכן הוא מתאים למחשבה, כי שום דבר חומרי לא נשאר. בקורבן חטאת כהנים אוכלים, קורבן אשם כהנים אוכלים, בקורבן שלמים הבעלים גם אוכלים, קורבן העולה כולו לשם. למה? כי זה דבר שהוא בא להתעסק בדבר שהוא לא חומרי. מהו הדבר הלא חומרי? המחשבתי, הרוחני העליון. אבל זה אותו עניין של העולה, של לחפר על הציבור, על העם. כן? הבוקר. נכון, יפה. עולה תמיד. לעולת הבוקר, נכון, בדיוק. נכון, לכן כל יום לא חרב בית המקדש עד שיתבטל קורבן עולה תמיד. זהו, בדיוק. מה עושים? מתחיל את היום בקורבן עולה, גומר את היום בקורבן עולה, נכון? ואסור להביא אף קורבן לפני קורבן עולה ואף קורבן אחרי קורבן עולה. זאת אומרת, כל הקורבנות זה בין עולה לעולה. למה? יפה, כי זה קורבן ציבור שבא להתעסק בכל מה שקורה בציבור. בציבור יש הרבה דברים, יש הרבה מדרגות, יש אנשים צדיקים, יותר צדיקים, פחות צדיקים, יש אנשים שיש להם מחשבות טובות, מחשבות פחות טובות, הכל יש. אז זה בין קורבן עולה לבין הקורבן עולה, זה בא לחפר על העם כולו, לכן זה הקורבן הכי חשוב. טוב, והוא כי ייתכן, ככה הוא אומר בעל נפש החיים, והוא כי ייתכן ששני אנשים עושים עבירה אחת ועם כל זה אין עונשם שווה. יכולים לעשות את אותה עבירה בדיוק וזה לא יהיה אותו עונש. או מפני, למה? או מפני שהאחד שכלו והשגתו יותר גדולה מחברו, מצד ששורש נשמתו ממקום גבוה ועליון משל חברו, והעונש הוא כפי עניין הפגם שגרם למעלה,
והפגם של כל אחד מגיע עד שורש נשמתו. זאת אומרת שלאדם יש כוח השפעה שונה מאדם לאדם. יש לאדם כוח השפעה שונה. אם אתה נגיד עובדה שיש מה שנקרא פער, יש קורבן לנשיא אשר נשיא יחטא, או יש קורבן כהן, פר כהן גדול שהכהן הגדול חוטא, ויש פר אלם דבר של ציבור שהסנדרין אומר הוראה לא נכונה וכולם חטאו על פיהם בגלל שהם אמרו הוראה לא נכונה. מה זאת אומרת? זה קורבנות שונים? קורבנות שונים. למה קורבנות שונים? מה אתה חושב? שכשכהן גדול חוטא זה כמו שהאדם שלא למד חוטא? באמת? ככה אתה חושב? אתה יודע מה זה אומר? כהן הגדול נכנס לקודש הקודשים. תאר לעצמך שאדם חוטא נכנס לקודש הקודשים. מה אתה חושב? שזה אותו דבר? זה כמו אדם פשוט שלא למד? מה המחשבות שלא פועלות? מה המעשה אפילו שלא פועל? יש דבר כזה בדיני נזיקין. אם אדם חובל בחברו, חובל בחברו, מזיק לו, הוא צריך לשלם לו 5 תשלומים. 5 תשלומים הוא צריך לשלם. אחד מן התשלומים שהוא צריך לשלם לו זה נקרא בושת. כלומר, בזה שהוא פגע בו, אז הוא בייש אותו. אדם עכשיו, הוא עכשיו הולך ככה בלי יד, הוא מתבייש. חוץ מזה שיש פה נזק, ישבת, הוא לא יכול לעבוד, יש לו גם בושה. הוא אדם מכובד. אני הכרתי בן אדם שפעם נפל והוא לא יצא מהבית, הוא התבייש לצאת מהבית. למה? אני לא עכשיו רוצה להגיד למה, לא, אני לא יודע. אבל אתה רואה שיש דבר כזה. איך משלמים בושת? איך משלמים? איך קובעים? לפי המבייש והמתבייש. זאת אומרת, אתה לומד שיש דבר כזה יחסי, תלוי מי המבייש ותלוי מי המתבייש. אם המבייש הוא אדם בזוי והמתבייש הוא אדם חשוב, התשלום הוא מאוד גבוה. אם האדם המבייש הוא הפוך, אז לא. זאת אומרת, יש הבדל מאוד גדול. אם אדם מקבל סתירה מילד קטן, אז בסדר, הוא משחק, נכון? לפעמים ילד קטן הוא משחק, אבל זה בסדר, ילד קטן. אבל אם אדם גדול נותן סתירה, אז אדם אומר, מה? מתבייש מאוד. אז הוא רוצה תשלום גבוה. זאת אומרת, אתה רואה שיש דבר כזה השפעה יחסית של האדם בעולם. אפילו בדיני נזיקין הדבר הזה קיים. קל וחומר לגבי עולמות עליונים. כן. אחרי מה שלמדנו כאן על הכוח של המחשבה, אני תראה, הדבר במישהו שרוצח או גוזל, למעשה, למי שחושב לעשות, מה יותר גרוע? למעלה, מה יותר גרוע? מה שאתה אומר זה פן אחד שהוא נכון, שבבית דין ברוך שלא דנים אדם שחשב לרצוח, כן? ולאדם שרצח בפועל לא דנים. למעלה. לא, אבל למעלה יכול להיות גם לפעמים הפוך. למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא, כפי שאמרתי קודם, הוא דן את העולם במכלול שלו. הוא דן את האדם במכלול שלו. זה לכן לא מחשבותיי מחשבותיכם. לכן הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. לכן אל תדון את האדם עד שתגיע במקומו. מה זה כל הדברים האלה? מה קרה? אלא לפעמים לקדוש ברוך הוא יש חשבונות לנו יש כללים. למשל, בוא ניתן דוגמה למה שאתה אומר, בזה אתה צודק.
לפני בית דין אדם, והביאו אדם שהוא עשה עבירה חמורה, נגיד רצח, והאדם הזה אומר, רבותיי תדעו לכם, אני מתחרט, אני עושה תשובה, מוכן לקבל על עצמי כל דרכי התשובה שאתם תצילו עליי. אומרים לו, זה ממש מצוין, אתה תגיד את זה לפני שנהרוג אותך, כי אנחנו הולכים להרוג אותך. אמרתי לכם שאני עושה תשובה. כן, אבל לנו אין את הזכות ואין לנו את הסמכות לוותר על העונש שלך בגלל שאתה חוזר בתשובה. התורה קבע לנו שאם אדם רצח ויש שני עדים שיעידו נגדו, וחקרנו את העדים והכל נכון, אנחנו חייבים להרוג אותך על פי דין. רק זה שאתה עושה תשובה, זה יכניס אותך לעולם הבא. בסדר? אז מה? אבל מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא, כשאדם מגיע לעולם העליון, יש, לא יהיה הבדל בין אדם שירר בתשובה והתחרט מאוד ומירר בבכי ואומר מה עשיתי ווי ווי לי וכו' וכו', לאדם שעשה רק את המעשה, ברור שלא, ברור שיהיה הבדל. בבית דין של מעלה ברור שיהיה הבדל. מי שלומד עכשיו את הדף היומי יראה ששם במסכת גיטין יש סיפור מדהים. מדהים, מדהים ביותר. אחד מן הסיפורים הכי מדהימים שיש בשס. שאונקלוס, הוא רצה להתגייר. הוא היה רומאי, הוא רצה להתגייר. אז הוא אמר, טוב, אני, זה מעניין, שווה או לא שווה להתגייר, בוא נבדוק. הוא הצליח לתקשר בכל מיני פטנטים וכישופים עם שלושה. הוא הצליח לתקשר איתם. שלושה שמתו, עברו מן העולם, והוא שאל אותם, מי הכי חשוב בעולם? מי הם, מי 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 האנשים הכי חשובים בעולם? שלושתם אמרו ישראל. אז אפילו מעולם המתים אומרים לך ישראל. טוב, ואחר כך הוא אמר וללכת להידבק בהם, להצטרף אליהם. אבא, פה כבר התחיל להיות סיפור. הוא שאל את טיטוס, ושאל את בלעם, ושאל את אותו איש, דבר מאוד מעניין. טיטוס אמר לו, תשמע, להידבק בהם זה מאוד מאוד קשה, כי הם דוחשים, זה דרישות מאוד מאוד קשות מה שמבקשים. מי יהודי דוחשים ממנו המון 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 דברים מאוד קשים. עזוב את זה, מה שאני מציע לך, תלחם בהם, כי מי שנלחם בישראל הוא נהיה אדם חשוב. מעניין, נכון? סיפור. הוא אמר, אתה רוצה להיות חשוב בעולם הזה, יש לך שיטה, תילחם בהם, אתה תהיה חשוב. הוא אומר את זה מהגיהנום. מה? מהגיהנום הזה, מתוך הגיהנום הוא אומר את זה. הוא אומר, להצטרף אליהם, אין להצטרף אליהם, אתה לא תוכל לעמוד בדרישות אצלם, הכל חמור, עבירות, מצוות, מאוד קשה להיות יהודי, עזוב את זה. במקום זה תהיה חשוב. איך תהיה חשוב? תלחם בהם. כל מי שיותר נלחם בישראל נהיה יותר חשוב. אוקיי, מעניין. כך הוא שואל את בלעם. בלעם אומר, באמת, עזוב אותם. בקיצור, עזוב אותם. אחר כך שואל את אותו איש, הוא אומר, תדרוש רק את טובתם. ככה אומר אותו איש מהמקום שבו שמדנים אותו, תדרוש רק את טובתם של ישראל, כדאי לך, שווה לך. אז אתה רואה ש דנים את עם כל הנזקים וכל מה וכל דנים את האדם, בסופו של דבר מה שהוא קורה בעולמות העליונים ולפי המחשבה ולפי מה שהאדם, אפילו במקום כזה
עדיין האדם ממשיך להיות. לכן המחשבה זה דבר שאנחנו צריכים הרבה מאוד לעבוד עליה בעולם. אדם עולה למעלה עם מחשבתו, הוא עולה למעלה, הוא לא עולה למעלה רק עם גופו. כולם חושבים שדנים את האדם שם עם תנורים ואש באצבעות וסוחפים אותו פה וסוחפים שם. אדוני, אתה עולה למעלה עם המחשבות שלך, כדאי עכשיו לקחת מלאי של מחשבה טובה. אמן, כן יהי רצון. חודש טוב. Let's go.